נציב יום, מתנת יום הולדת, אורי מאיר בן הילה, יגדל להיות יהודי טוב וצדיק בבריאות שלמה, בכל האיברים והגידים, מהרה. אנחנו נאמר את המזמור שעליו מדבר, החפץ חיים. למנצח, למנצח אל הנחילות, מזמור לדוד. רש"י אומר, מה זה אל הנחילות? כמו גייסות, נחילים נחילים כמו דבורים, של שיעת חייבין, אנשים רשעים. אמרי האזינה, אדוני, בינה הגיגי. כשאני צריך לשאול צרכי לפניך, ואין בי כוח להתפלל לפניך, בדאגה עצורה בליבי, בינה הגיגי. תבין את הגיון ליבי. הקשיבה לכל שבעי, הקשיבה לכל שבעי, מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל. אדוני, בוקר תשמע קולי, בוקר אערוך לך ואצפה. בבוקר אני קורא לך עליהם, על הרשעים, כי זה עת משפט בהם ברשעים, כמו שנאמר לבקרים עצמית כל רשעי הארץ. יהיה זרועם לבקרים, כי בבוקר בבוקר יעבור. בוקר ואערוך לך. את התפילה הזאת, אני עושה מערכה כלפיהם, ואצפה שתעשה בהם משפטים. כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע. נאה לך לאבד את הרשעה מן העולם, כי אצלך לא יגור רע. לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך. שנאת כל פועלי אבן. כל המשתתים הם לא יתייצבו לפניך. אתה שונא את פועלי האבן. תאבד דובריך זב, איש דמים ומרמה. זה עמלק וזרעו, יתעב אדוני. ואז ואני ברום חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. אני אבוא להודות לך ברוב חסדך, שהפלאת עלינו להראותנו נקמה מהרשעים. אדוני, נחני בצדקתך למען שורריי, אלה שעוינים אותי ומצפים שאבגוד בך, ועל ידי זה תעזבני, הישר לפני דרכך, תיישר לי את הדרך לפניך. כי אין בפי הוא נכונה, קרבם אבות, הם נראים אוהבים והם בעצם אויבים, המחשבות שלהם מרמה, קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקו. הם רוצים לבלוע, כמו קבר פתוח גרונם, לבלוע את היגיע של אחרים, כמו קבר שבולע את הגוף, ויחליקון דברי חלקלקות. אולי פה רמוז כל העניין של הרשעים. כשלא מדברים, אין בפיו נכונה, בקרבם הוות, כל המחשבות שלהם, זה מרמה. קבר פתוח גרונם. איפה הקורונה פוגע? בגרון. בתחלה שעול יבש, ואחר כך לריאות. לשונם יחליקון. אז העונש הוא דווקא שם. האשימם אלוהים יפלו ממועצותיהם, ברוב פשעיהם הדיחמו, כי מרווח. הם יועצים על ישראל עצות רעות. אבל אז ישמחו כל אלה שחוסים בך.
וישמחו. כל חוסה בך לעולם ירננו, ותסך עלינו, ויעלצו בך אוהבי שמך. אתה תגונן וצוחך על הצדיקים שהולכים בדרך התורה, נגד הרשעים נסים להסיתם, ויעלצו בך כשיראו שאתה תברך את רעיך ואוהביך. כי אתה תברך צדיק אדוני, קצינה רצון תעתרנו. אתה תסובב אותו בנחת רוח, את מי שהוא צדיק, ותקיף אותו משלוש רוחות. עד כאן זה המזמור שעלה מדבר דוד בשביל כל ישראל. החפץ חיים מבאר את הפסוקים, הקשיבה לכל שבעים מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל, אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר אערוך לך ואצפה. אז אמרנו, יש וירוס קטן, יש וירוס גדול. אמרנו לאבנון לוי, הווירוס זה קטן. יש את הווירוס הגדול שאף אחד לא מתעורר אליו, זה יצר רע. אז אומר החפץ חיים, והוא ממש כמו צופה שמעמידים בראש המגדל לראות אם בא אויב. ידוע שהצופה יש לו משקפת לרחק ולקרב. ביצר הרע גם הוא ערום גדול, מתנהג באופן זה, מגדיל ומקטין, מרחיק ומקרב. כשיצר הטוב מייעץ לאדם לעשות דבר טוב, ויצר הרע רואה שהוא יכול לפתות אותו ולמנוע אותו, הנה מה טוב. ואם הוא לא יכול, על כל פנים הוא מקטין ומפתה אותו שהדבר הזה, זה לא כל כך דבר טוב. ומפיל עליו עצלות ותרדמה, כדי שיעשה על כל פנים את המצווה בלי שמחה, בלי זריזות. וכן כשיש דבר עבירה, יצר הטוב מנסה למנוע את האדם ממנה. יצר הרע מקטין אותה. זה לא כל כך עבירה כמו שאתה חושב. לפעמים מפתה אותו שזה בכלל לא עבירה. ושולח שלוחיו, את כוח החמדה, את כוח התאווה, את כוח הכעס, לפי העניין שצריך אז, ומזרז אותו לגמור את העניין כפי רצונו, בזריזות יתרה לעשות העבירה. ולפעמים, כשהוא רוצה לדבר לשון הרע על חברו, כשהוא רואה עליו איזה דבר שהוא לא טוב כל כך, אז הוא משתמש בזכוכית מגדלת, ומגדיל את העוולה מאוד מאוד. וכן כשהיצר מפתה אותו להתגאות, אז הוא משתמש בכל מיני עצות, שיש לו מעלות טובות, והוא צריך להתגאות בהם. ועל כן הוא משתמש בזכוכית מגדלת. אז פעם הוא מגדיל, פעם הוא מקטין, פעם הוא מרחיק, פעם הוא מקרן. בעל עבירות שהוא יודע בנפשו שהוא עובר עליהן, אז הוא מקטין לו אותו. ובאמת הדבר צריך להיות בהפך. על הפעולות של החברים, בצדק תשפוט עמיתך. בעל הפעולות של עצמו, אפילו אם הן טובות כפי שנראה לו, כשיתבונן בהם היטב, לא ירמה את עצמו, כי הוא ימצא בהם הרבה מיני פחיתויות, שהוא לא השלים את המצוות על כל הפרטים הצריכים, או שהוא עשה אותם בהתפארות, ואפילו אם עשה אותם הכל כדין, מה הן חשובות נגד כל הטובות של הבורא כל ימי חייו?
הרי אומר רבנו בחיה שאם אדם יעשה את כל תרי"ג מצוות כל ימי חייו, הוא לא יכול לשלם אפילו על טובה אחת שעשה לו הקדוש ברוך הוא בימי חייו. וכבר מובא הרי במדרש פסוק מפורש, כל עמל אדם לפיהו. הלוואי שכל המצוות והתורה של האדם יספיקו רק למה שמוציא בפיו, או למה שמכניס בפיו. וכל שכן, אם התבונן על כל הפעולות המגונות שהוא עשה כל ימי חייו, ועדיין לא שב עליהן כראוי, אז מה הן חשובות נגדם מעט המצוות שעשה מול כל מה שהוא עדיין לא תיקן? וכבר כתבו מונה המצוות שיש מאוד לזהר לא להיות צדיק בעיניו, ממה שנאמר בפסוק, אל תאמר בלבבך, בצדקתי הביאני אדוני לרשת את הארץ הזאת. זכור אל תשכח את אשר קצפת את אדוני אלוהיך. וזה שייך גם בכל אדם, שיזכור את הפעולות הרעות שעשה בימי חייו ולא יתגאה. וכך אומר גם ירמיה הנביא לעם ישראל, איך תאמרי לא נתמתי? ראי דרכך בגיא, דעי מה עשית. ישראל מכחישים, מה עשיתי? מה עשיתי? איפה נתמתי? אומר, מה בעל פעור? מה עשיתם בגיא? דעי מה עשית? אתם חיים בהכחשה. כמו שאמר דוד המלך, וחטאתי לנגדי תמיד, זה הפטנט. תמיד לזכור, וחטאתי לנגדי תמיד. אל תתרברב שיש לך מצוות ועשית וזה. גם אם הן יהיו שלמות, תזכור כמה כנגד זה יש לך עבירות. ועוד יש לי יצר הרע עצה הפוכה מזה. כשהוא רואה שעשה אדם כמה וכמה עוונות חמורות, שאין יכול שוב לפתות אותו, להקטין אותם בעיניו, כי אדם כבר מודע שהוא עשה עבירות חמורות ביותר, אי אפשר לעשות מהם קטנות. ביצר רע פוחד שעכשיו, בגלל שהוא יודע שהוא כבר עבר את הגבול, הוא יחזור בתשובה. אז הוא חוזר לצד השני ולא מקטין אותם, אלא מגדיל אותם יותר ממה שהם, ומפתה אותו ברעיוניו, די, אין לך תקנה, לא יעזור, כאלה עבירות עשית, בחיים השם לא יקבל אותך. ומייאש את האדם שלא יוכל יותר לרפא, כמו שרופא אומר, יש לך 3 חודשים, יש לך חודש, תלך תענה מה שאתה יכול לתראות עצות של רופאים חילונים. ולך תענה בעולם. אתם שומעים היום כל הזמן על הקורונה, נכון? אז כל הזמן מדברים, מה מדברים? צריך להתרחק 2 מטר, צריך זה, צריך לרסס אלכוהול, צריך לעשות ככה, צריך לשמור, להיות בבידוד, לעשות זה, פה זה, מה העצות? העצות הם כל הזמן איך לטפל שהווירוס לא ידבק אליך ולא, ושתתגונן מפניו וכו'. אבל הווירוס הוא לא הבעיה. הבעיה זה השורש שהביא את הווירוס. מי מטפל בזה? מי מודיע לציבור מה צריך לעשות בשביל לטפל בשורש הבעיה? אם נעקור את השורש, לא יהיה וירוס. אבל אם נתמודד עם הווירוס, אז אחד הוא יקב, השני לא, וזה אחר כך, וזה לא עכשיו, זה ככה, וזה הולך, אבל הוא נמצא. אז מה, כל הזמן נשאר ככה עד החורף הבא? אלא צריך לטפל בשורש. אבל מה עושה יצר הרע? כמו שאומר יחזקאל הנביא, אתה בן אדם אמור אל בית ישראל, כן אמרתם לאמור, פשענו וחטאותינו עלינו, ובם אנחנו נמקים, ואיך נחיה? עם ישראל אומרים, כמו שהיצר מפתה את האדם, די, תאין לך צ'אנס, לא יעזור שום דבר. הפשעים והחטאים,
הכל עלינו, דבוק בנו, ואין תקנה, אנחנו כבר נימק בהם, זאת אומרת, די, אדם מאבד את גופו ואת חייו והכל, והוא ימות. ואיך נחיה אם אנחנו כבר נמקים? די, אין סיכוי. אז הקדוש ברוך הוא מלחזקאל, תגיד להם, אמור עליהם, חי אני נאום אדוני, נשבע השם, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם אחפוץ במות הרשע, אני לא חפץ שהוא ימות, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה, שובו שובו בית ישראל. זאת אומרת, הקדוש אומר, הווירוס לא בא בשביל להרוג אתכם, הוא בא לעורר אתכם, לזעזע אתכם, להפחיד אתכם. שכחתם שיש בורא לעולם, יש בעל הבית, על הבריאה. אז הנה הוא מראה לכם שעל כל העולם הוא יכול להשביט אותו ברגע אחד עם וירוס קטן בלתי נראה. ומרסיסים את הרחובות ואת הבתים והכל, יודעים איפה הוא. נלחמים עם מי? את מי אתה מחפש? את הווירוס? תחפש מי שלח אותו. זה כמו כלב, זורקים עליו אבן, הוא קופץ על האבן. לא האבן פגע בך. מי שזרק את האבן פגע בך. לא, אנשים מחפשים את הווירוס, את האבן. מה עם זה ששלח? מה עם השורש? מה הסיבה? למה הוא זרק עליך? לא מתבוננים. ובאמת, כאשר שב השם, כאשר שב האדם אל השם, חוזר הקדוש ברוך הוא מקרב אותו כאילו לא חטא, כאילו לא חטא מעולם, ולא יזכיר לו מאומה מעוונות הראשונים. כמו שאמרנו היום, אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, 13 מידות של רחמים, שני שמות, אדוני, אני הוא קודם שחטא אדם, אדוני, ואני הוא אחרי שיחטא וישוב. אני לא כמו מידת בשר ודם. אחד חוטא נגד חברו, ושב אחר כך מבקש ממנו מחילה, אף על פי כן, הוא כבר לא חוזר להיות איתו באותה רעות כבראשונה. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. אם אדם עושה תשובה אמיתית, ממש כמי שלא חטא מעולם. בפסוק אומר בירמיה, אם תשוב ישראל נאום אדוני, אליי תשוב. כי חסיד אני נאום השם. ורש"י אומר, אליי תשוב, אליי פירושו תחזור לכבוד ולגדולה שלך ראשונה בעיניי. אומר החפץ חיים, בדע אחי, שכל הדברים האלה שכתבנו למעלה, שיצר הרע מרמה את האדם, זה רק בגלל שהאדם מסולק מן התורה. אם אדם לא לומד תורה, זה הגורם שיצר הרע יכול לפתות אותו, להטעות אותו, להגדיל לו, ולהקטין לו, ולשחק איתו איך שהוא רוצה. כי אדם שמסולק מן התורה, הוא ממש כמו מי שנטלו ממנו את מאור עיניו. כתוב בפסוק בתהילים, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. המצווה של השם, התורה הקדושה, היא ברא, היא ברורה. היא מאירת עיניים. מפה, שמי שאין לו תורה, אפילו שיש לו עיניים, אינן מאירות. הוא לא רואה בהם טוב. באיש כזה יוכלו רמאים לרמותו. ולהוליך אותו על כל המכשולים והבורות והפחתים, ולהפקיר את נפשו העלובה ולומר לו, זה בסדר, תלך, תלך, תלך. אבל מי שיש לו אור בעיניים של התורה, אי אפשר לרמות אותו, לא יצרו, לא חבריו, ולא סביבתו. על כן העצה בעת הזאת, בפרט שיש את הבידוד כמו שאמרנו אתמול, זה לנצל את זה לשבת וללמוד,
לקבוע עתים כל יום, כי השם בוחן, הנה אתה בבית, פיתרו אותך, יצאת עכשיו לחודש ימים, ותקבל תשלום, מה תעשה עכשיו? ועל ידי אור התורה שאדם יכניס בליבו, יוכל לדעת מה שלפניו, ולא יוכל ליצרו לרמותו. ואז אשרי אדם באשרי חלקו. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו צריך להתעורר כמה שיותר, להבין את המסר שהקדוש ברוך הוא שלח אלינו. כל העולם במצב של פחד, לא יודעים מה ילד יום. באיראן מדברים כבר שיכולים למות 3.5 מיליון. בגרמניה אומרים ש70% ידבקו. בבריטניה עשו טעות, חשבו שיתנו לאנשים ללקוט בווירוס וככה התחסנו, בסוף הבינו שזה טעות, עכשיו הם חוזרים בהם, כבר אחרו את הרכבת. באיטליה המצב גרוע, ובעולם זה ממשיך להתפתח. כל אמריקה כבר מנוגעת, וכן הלאה, זה הולך וגודל. ואם יבינו מהר, לפחות היהודים, שצריך לחזור בתשובה, וכל מה שאמרנו במזמור הזה על כל הרשעים שמנסים להרחיק מהקדוש ברוך הוא, לעשות נגד הקדוש ברוך הוא, בחילולי שבת, בכל הדברים שכבר ציינו בדרשות הקודמות, אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיטפל בהם אם לא יחזרו בתשובה, בשביל שיתראה לעיני כל איך הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו בצדק ובמשפט. ואנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שמעורר אותנו, כי כל פעם שהקדוש ברוך הוא שולח אלינו איתות מעין זה, אנחנו צריכים להתעורר. אין מה לעשות. הוא מחכה 2,000 שנה. 2,000 שנה, כל דודי דופק. פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. פתחי לי, פתחי לי. לא מקשיבים, לא עונים לו, לא כלום. קורא לנו בכל לשונות חיבה. פתחי לי, פתחי לי, פתחי לי. שום דבר. לא פותחים. אין בעיה, נסגור אתכם בבתים עכשיו. אל תפתחו, אבל תשארו בפנים. לא לצאת. אין שכל. דופק. תפתח. כן, כבודו. מה? להתעורר? בסדר. מה הוא מבקש? שתיכנס בסוף גן עדן. מה הוא רוצה? מה הוא מבקש ממך? לטובתך? בשביל מה הבאתי אותך בכלל לעולם? בשביל להסתובב, לטייל, לקשקש, ללכת תיאטרון, ללכת סרט, ללכת זה, לבזבז את החיים, אתה בהמה? מה בסוף? בהמה מתה, אין לה המשך. אתה יש לך המשך, אבל לא יהיה לך המשך. כי אתה עשית במקום את המטרה שבאת אליה, אתה עשית משהו אחר, חיית חיי בהמות, לרעות באחו, לאכול, להשתזב בשמש וכו'. נו, פרה. אבל לא בשביל זה באת. ניתנה לך נשמה, מה שאין לה בהמות, בשביל להכיר את מי שאמר מה העולם. ומה אתה עושה? אתה רק מכיר את עצמך, מגדל את עצמך, וכוחי ועוצם ידי, ואני מגיע לחלל, ואני עושה ככה, ויש לי לוויינים, יש לי איכון, ואני יכול לדעת, ואני זה, כל הכבוד לכם, יפה. מה תחליט אבל? אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, עכשיו בוא מותק, בוא נשפיל אתכם עכשיו, אין לכם הגנה מזה, עד שתמצאו החיסון, זה לא פותר, כי אני אביא אחרת. יש סארס ויש ברס ויש שמות ויש שפעת עופות ויש פרה משוגעת, לא חסר שמות, יש שם חדש. אתם חושבים שתתמודדו? אני אכניס מוטציות חדשות בווירוס, אבל כדאי לכם להבין למה אני שולח. אל תקפצו על האבן, תתבוננו מי שלח אותה, מי זרק אותה עליכם. אם תטפלו בשורש תוכלו להירפא, לא תטפלו, המשך יבוא. רבי חנניה אומר, השיעור אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפי כוח ריבון התורה ומצוות, שנאמור אדוני ובסלמן צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.